יש זמן אחד שבו ממש לא כדאי לכם לקחת הלוואה, ועל הזמן הזה אני רוצה לדבר בסרטון הזה. רגע לפני, אם אתם חדשים כאן, זה הזמן להירשם לערוץ כדי ליהנות בכל יום מסרטון חדש שיהפוך את החיים והעסקים שלכם לטובים יותר. ועכשיו בואו נדבר תכלס. אז אל תיקחו הלוואה כדי לחסות הוצאות שוטפות. לא כדי לחסות הוצאות שוטפות, כמו שכירות, משכנתה, או תשלומים כמו מים, חשמל וכדומה. ולמה? כי את התשלומים האלו אתם תצטרכו לשלם גם בחודש הבא. אז מה תעשו בחודש הבא? גם כן תיקחו הלוואה? או שתגדלו את ההלוואה הקיימת, מה שעושים הרבה מאוד אנשים, פשוט מתגלגלים מהלוואה להלוואה, עד שזה מוביל אותם בסופו של דבר לפשיטת רגל? כשאתם צריכים כסף כדי לחסות את ההוצאות השוטפות שלכם, יש רק פתרון אחד, והפתרון הוא להגדיל את ההכנסה שלכם. אתם חייבים להכניס מספיק כסף לפחות כמו הסכום שאתם מוציאים כדי להתקיים. אני לא מדבר על לחיות בסגנון החיים שאתם שואפים אליו, אני מדבר על פשוט לחיות, להתקיים. אם אתם זקוקים לכסף כדי לחיות, אין לכם ברירה אלא להגדיל את ההכנסה שלכם. גם אם זה אומר לעבוד בשעות נוספות או לקחת עבודה שנייה, זה לא משנה. זה עדיף על פני כל שקל שמגיע אליכם מהלוואה. כי גם אם אתם תקבלו את הכסף החודש, בחודש הבא הסיפור יחזור על עצמו. אין דרך אחרת מלבד להגדיל את ההכנסה שלכם. אז בכל פעם שאתם ניגשים לקחת הלוואה, או אפילו חושבים לקחת הלוואה, תשאלו את עצמכם למה הכספים האלו נועדו. אם הם נועדו כדי לחסות את ההוצאות השוטפות שלכם, אל תעשו את זה. הפתרון טמון בהגדלת ההכנסה שלכם, תהיה הדרך אשר תהיה. ואם זה לדברים אחרים, אז אפשר להתווכח על זה, אבל לא בסרטון הזה. בכל מקרה, אם אתם רוצים לדעת איך להגדיל את ההכנסה שלכם, ובכלל גם איך להתנהל נכון יותר כלכלית, אני מזמין אתכם לרכוש את הספר שלי, איך לפרוש צעיר ועשיר 33 שיעורים על כסף, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30. ניתן לרכוש את הספר גם בגרסה המודפסת וגם בגרסה הדיגיטלית, בקישורים שמופיעים בתיאור הסרטון. אני אראה אתכם בסרטון הבא.